מספרים את הסיפור על מיס נלסון שנעלמה. הכיתה, מיס נלסון הייתה גננת, והכיתה שלה הייתה פראית והשתוללה, והם זרקו תמיד את האווירונים מנייר, ועשו פרצופים, ולא הקשיבו. ובשעת הסיפור היא דיברה בשקט ובנחת, ותמיד חייכה. אבל הילדים השתוללו. היא לא ידעה מה לעשות. יום אחד הילדים באים לגן ורואים שמיס נלסון לא הגיע. הם שמחו והשתוללו, אבל אז הם פתאום שמעו מישהו אומר, שקט ילדים. הסתכלו וראו שבפתח של הכיתה עומדת אישה משונה, עם שערות שחורות, משקפיים שחורים ענקיים, אף גדול ובגדים שחורים לגמרי. מפחידה כל כך ולא נעימה ולא מחייכת. הילדים המשיכו להשתולל והיא באה ואמרה, שבו בשקט! הילדים כל כך נבלו וישבו בשקט. והיא ניגשה ואמרה להם, עכשיו אני רוצה פה שקט שאף אחד לא ידבר. בלי רשות. הילדים כל כך נבלו והתחילו להתלחש, איפה מיס נלסון, איפה מיס נלסון? וילד אחד, ילד אחד שאל, איפה מיס נלסון? והוא רעד, הוא פחד שהיא תצעק עליו. היא אמרה, מיס נלסון כבר לא תבוא אליכם. והילדים הסתכלו אחד על השני ולא הבינו מה קרה לה. אבל הם כל היום ישבו בשקט, ובשעת הסיפור אף אחד לא הפריע, והקשיבו לכל הסיפורים. ובסוף היום הם דיברו ביניהם ואמרו, מה קרה למיס נלסון? למה היא לא באה? אנחנו מתגעגעים אליה מאוד. למחרת הם נורא ביקשו שמיס נלסון תבוא, וראו שוב את המורה הזאת. והם שאלו אותה, איך קוראים לך? היא אמרה, קוראים לי גברת זלדה. וזלדה הייתה גננת שאסור היה לצחוק וצריך היה לשבת בכיתה, ובשעת הסיפור לא פתחו את הפה אפילו. וככה עברו 3 ו-4 ימים, והילדים כבר התרגלו לשבת בשקט, אבל הם רצו את גברת נלסון בחזרה. ואז הם החליטו, אולי נלך למשטרה ונשאל מה קרה לה. הלכו למשטרה ואמרו לשוטר, אתה יודע, הגננת שלנו, גברת נלסון, לא באה לכיתה, היא נעלמה. אז הוא אומר, או-או, זה לא בסדר, היא נעלמה, נחפש אותה. אבל בינתיים הם החליטו, אולי שבעצם איזה חייזר מהשמיים בא וגנב אותה וחטף אותה לירח, לספייס. אחר כך פתאום ילד אחד אמר, אוי, יש לה מכונית פולקסווגן, אולי נכנסו המון פרפרים והרימו את כל המכונית עם הפרפרים לשמיים. לא, זה לא יכול היה להיות. ואז הם החליטו, יום אחד אחרי שנמאס להם כבר, הם החליטו ללכת לבקר את מיס נלסון בבית, גברת נלסון. 3 ילדים שהיו אמיצים הלכו לבקר, אבל מרחוק פתאום הם ראו את גברת זלדה עם הבגדים השחורים והשערות השחורות והמשקפיים השחורים מתקרבת אליהם. הם כל כך פחדו וברחו חזרה ולא ידעו מה קרה. וככה עברו כמה ימים, והם התנהגו יפה בכיתה ולמדו והקשיבו לסיפורים. ואז יום אחד, בוקר אחד, הם באים לכיתה והם שומעים, בוקר טוב, ילדים חמודים. הם מסתכלים לדלת ואז הם רואים את, שוב את גברת נלסון. גברת נלסון מחייכת וחמודה. והילדים מחאו כפיים. גברת נלסון הגיעה אלינו, וכל כך, כל כך שמחו על גברת נלסון שחזרה. והם שאלו אותה, גברת נלסון, איפה את היית עד עכשיו? מה קרה לך? את היית חולה? לאן נעלם? היא אמרה, נו ילדים, זה הסוף שלי,
אבל תספרו לי אתם, מה קרה שאתם מתנהגים כל כך יפה? אז הילדים אמרו, זה הסוד שלנו, אנחנו לא נספר לך. ומאז ידעה הגננת זלדה שהיא באה הביתה, לקחה את הבגדים השחורים שלה ואת המשקפיים ואת האף הגדול, שמה אותו בסק, את כל הדברים האלה, וזרקה אותם כי ידעה שמהיום והלאה היא כבר לא צריכה את הבגדים האלה, והיא כבר לא צריכה להיות גברת זלדה המרשעת, כי הילדים כבר למדו להתנהג יפה. והילדים לא ידעו עד היום לאן נעלמה גברת נילסון. תגידו, אתם יודעים לאן נעלמה גברת נילסון? כן, רגע. תליה, לאן היא נעלמה? גברת נילסון היא גברת זלדה. אתם גם חושבים שזו אותה גברת? כן? אז למה התחפשה? כי צריך וזה הצליח להם? הצליח לה? יפה מאוד. היה סיפור מעניין? כן.